Berlin. תני לי לכתוב ברחמך את הרומן הראשון שלי. תני לי לגמור בתוכך את סיפור שירה הגירה שלי. תני לי עוד קצת צעת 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 מעלים הנמסים אל תוך שירת השלג השחור. ברלין, איך הבשר שלך קורם אור וגרמנית שבורה, ואיך הבשר שלך משחרר אותי מרווקותי. תני לי רק עוד קצת מאותיות שאת מצמיחה אחרי קרבות החורף, בין געגועים, בין מדינות, בין זהויות, בין משפחות, בין בתים, בין ספרים, בין שפות, כי מעולם לא הפסקתי להיות בהגירה אל הלב.